גיא. לא, איזה שלט. זה לזרוק. לזרוק עליך? כן, את יכולה. זה סמר גפן. הנה, שמתי לו. מה זה? זה כדור. זה כדור? כן. תתפסי, אני אעשה לך כדור. הנה, כדור. תראה מה כתבתי. היי. זה כמו סמר וואי, גפן. הכל נמער. כדור. מתנה. וואו. תראה, עושה קרח, תראה שלג. כדור גדול. תראה לי גיא גוש. גיא, תראה לאבא, זה מצלם אותך. וואו, איזה כדור גדול. אני אבוא. רוצה להכין לי שלג? יואו. תכינוי שלג, בדיוק. כן. גיא, אתה לא תכין את הגוף? לא, אני לא אפילו משחק, כי אחר כך הוא יתפרק. וואלה. יואו, תראו כמה עשיתי. וזה נהיה כזה ג'יינומס. לא הולך לי גדול. אבא, אתה יכול גם לעשות? לא, אין לי כפפות. וואי, מתפרק לך? דנה תתן לך את הכדור שלה. תני לה. הלך. חשבתי לחסות את המקל בקרח. יואו, קר לך ברגע. תראה איזה כדור עשה. זה כדור. כדור גדול, גיא גוש. כן, אני לא אפילו הבנתי בגלל אני הייתי כזה קרוב לשלג, וזה שלג. אז אני רק כמו שזה לא כזה גדול. אבל אחרי הבנתי שזה כן. על מי אני יכולה לזרוק? הוא יודע לעשות כדורים גדולים. כן. משהו. אבל תראה איזה כדור עשה, זה יפה. וואו. אני יכולה להרים אותו? אבא, לא. אני אבוא. לא, אפילו זה לא. אני אנסה? לא, כי אחרי זה יתפרק. לא? לא. בוא ננסה. לא. כי אחרי זה יתפרק. יתפרק? תראי איך דנה עושה. וואו. נקטת הגשת. וואו, איזה יפה. תראו! יואו, לי זה מה זה קשה לדחוף את זה. תראה עכשיו כמה קשה זה לך. יואו. תראה לי? הנה. וואו. יואו, שלג. אף פעם לא היה לי קשה להרים שלג. יואו, חר לי בידיים. נראה לי שהן יותר מדי קטנות. כמובן.
יואו! הנה, אבי. שלג זה מים. אבל דעתי. יואו, גם! מה? בואי נראה. ראית בכלל מה זה קשה לדחוף שלג? או לריב? כאילו יושבת עליו. זה מצלמה, אז את יכולה לדבר. יואו! יואו, תראה את שירין! באמת כבד, אל תשברי את הגב. הגב! די, אמא אומרת די, הגב שלך. לא, היא לא. תתפסי רק את המקל, אני רוצה לתפוס אותו ולסתלם. בואי, אני ואת. בואי, על ידי. בואי, נראה אם אני יכולה. תשמרי את הגב. לא, אני גדולה. זה מפריע. יואו. הנה, גיא, תראה את שלנו. יואו, יפה. אחי, אני אדחוף אותו. יואו. יואו, עכשיו אני לא יכול לעשות את זה עוד. יואו, גיא, תראה את שלנו. יפה. תראה כמה ספייס שלי לקח. זה יהיה הגוף. תפסיק לצעוק. זה יהיה המקל. לא, רק רגע. לא. זה יהיה הגוף. אוי לא, אני מנסה לעשות את זה לצד. אוקיי, זה הגוף של האיש שלי. אוקיי, מה הראש שלו? זה ראש קטן, אורית. המקל. מסכן, אז זה כן. יואו, תראי, איזה גדול. תראה. זה הראש. לי כבר מאוד. יואו, אני לא יכולה. המקל, אני עשיתי. יש לו, תראי את גיא. וולקאם די, הגב שלכם. וואו. אוי, זה באמת קשה לך. הכל נהרה. הוא עובד קשה. אבא. אני רוצה לצלם מתחת העץ. זה הכל נופל. הנה. איך אנחנו אמורים לשים את זה? אז מה נעשה לו לפה? מה נעשה לו לפה? מה אתה עושה עם זה? בוא נשאר על זה. אוקיי. קום על האיש שלא יהיה לך. תזרוק. לא, העיניים שלו. בוא נעשה אחד גיטה. אני לא זרקתי לך. אוי. דנה, לא, אל תעשי לי כל שנייה. יש לי רעיון. רדי. אני אעשה כזה. כן. וואו, וואלה, תתקרר. מהר, תסלם אותה שתקום. תחת שלי. איזה רעיונות יש לך כמוני את. פרפר. מתאים לו הרגליים שלי.